חייבים לייצר אופק, לייצר שאיפות, לייצר עתיד, לייצר תקווה. אריאל היא המרכז, לכאן צריך להביא זוגות צעירים, כאן צריך לגדל ילדים, כאן צריך לבנות עוד ועוד מוסדות חינוך ותרבות, כאן צריך לטפח את מנהיגות העתיד, כאן חייבים להמשיך לבנות, לגדול ולפרוח. כולנו יחד, זה כמו אגרוף אחד, והתכלית שלנו זה לתת אריאל טובה יותר. והמסר הוא פשוט, אנחנו כאן ונשאר כאן, נבנה ונפתח, נגדל ונתעצם, נגשים את חזון הציונות ויישוב הארץ. אריאל היא חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל לנצח.